פותחים פיץ' בלק. גם עם זה יהיה לך זר מחול. אני אוהב. גם סתם הולך לעשות דברים מחול, אני לא יודע מה, אבל הוא גם יעשות דברים מחול. אני מקווה יהיה כיפי. אוח! אז בוא נראה. הריח. דבר ראשון, מה ריח? אני תטרן. אתה תטרן, אני לא. הריח של זה. אתה יודע, יום שישי האחרון, הייתי בכנס של פוגיזון, אז ראיתי שם את פוגי ורקין, הוא פתח חבילה. הוא אמר לי, תריח את החבילה. אני שאלתי אותו, למה הוא מסניף את זה? ואז הוא אמר לי, תריח את החבילה, אמרתי לו, אני תטרן, זה בעייתי. וזה נכון. אני יודע. ואז הוא יודע מה הוא אומר? אני לא מאמין שנפלנו על אחד שלא יכול להריח. עוד פעם, עוד אחד כזה. כבר יש לו אחד, פתחנו אם מישהו רוצה את זה, שידבר איתי בכנס, אני אבוא. מה בא לי ראשון? רגע, משמור אחד לשורטים בא לך. אני שומר את האחד הזה, הראשון. אני רוצה להתחיל, בוא נפרוס את זה יפה, שאני אראה הכל. יאו! בוא נראה את זה אייס קפה. נראה את זה כמו אייס קפה. זה עבר אייס קפה. זה הקלף הכי יקר בפיץ' בלק. זה הדרג ה-SIR. במישהו אני חוזר על זה עוד פעם, כי אני באמת חוזר על זה עוד פעם. הקלף השני הכי יקר. זה ה... אתה תגיד גרנינג'ה, אבל לא. זה הדרג האיגולד. הגרנינג'ה. זה כרגע בטח מכיר סרייטינג גם. אז הגרנינג'ה גולד. הופה! משהו שאין לי! וחמוד! רגע, כמה תקוין זה שווה? לא מעניין, הוא חמוד. יפה. הוא חמוד, הוא חמוד. ניסים זה יחס גם לנוסח. אני מת עליו. הקלף השלישי הכי יקר, זה הקלף SIR של מורפקו. והקלף הרביעי הכי יקר, היה לי מקודם להוציא אותו. איזה כיף! את ה... אני תמיד מזליסט, אני פשוט מזליסט, מה לעשות? אני גם מזכיר לכם שבסרטון של ה-ETB היפני, הוא הוציא את הקלף של המיסטי, שזה הקלף החמישי הכי יקר ביפני. אנחנו מוצאים מלא קלפים יקרים. מה לעשות, ככה אני נהנה. יאללה, קדימה, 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 קדימה. קדימה. וסלווה, אני אוהב את סלווה. הסלבת? כן. זה, ואז ככה. יופי. תפתח. האמת בא לי שנדלור, רק בשביל להביא אולי לסתיו, תלוי כי הוא נראה גם חמוד השנדלור. סתיו מאוד מאוד אוהב את שנדלור. אני אצא למוקד, אני מוכן לדברים אחרים גם. מה? במחשבות שלי. על החיים? אני אין בטיול שעשית לי פה. אני עשיתי עם איתי הליכה קצרה. קצרה, שעתיים. בכלל לא הרבה. ואז גם אחרי זה היינו בטיול של פוקימון. לא נסב לזה. מגה גרדן וואר, בין המגות האהובים עליי. בעצם יש שנייה אהובה עליי, חוץ מדרגונייט אין מגה שאני יותר אוהב. אז נראה לי קדימה יאללה, קדימה. או! למה? כבר יש לך את זה, לא נורא, תביא לי. לא! אני מקבל אותם קלפים. כאילו... אבל עדיין, זה קלף יקר, הוא... הקלף ה-11 הכי יקר בסט. $13.30. בסדר, אני אחרי זה גם ככה שם את הכל על המסך, אבל עדיין. כמה עריכה אחרי זה יש לי, גם יש לנו עוד שורט לצלם, נעשה 2. אבל איך עכשיו לעלות סרטון כל שבוע? בתקווה שיהיה לנו מוצרים כל שבוע. אני מביא את הרוב בסוף, מה לעשות? זה כי אני חוסר גם ל... אני פיקאצ'ו, אני זה שמביא את הלחם. אוי לי, אני מביא את רוב ה... צריך שהערוץ יתחיל להרוויח בשביל לקנות פה יותר. צריך שהערוץ יתחיל להרוויח בשביל לקנות פה יותר. בסדר, מה לעשות? הערוץ של אורן לא עושה בזה. זרוד. מה אתה אומר? גם צריך שיהיה יותר גדול מהערוץ של אורן. לא, בוא. אורן בקושי מרוויח משהו. ייקח זמן אבל, אורן הוא משהו. לאורן בקושי מרוויח משהו דרך יוטיוב. הוא מרוויח מהכנסים. אני יודע איך הוא בדיוק מרוויח, הוא לא מוכר לי כלום. אין לי מושג. למה? זה העבודה שלו. אבל אין על אורן, אין על אורן. כן, הוא באמת בחור מדהים. אני מבלבלות לי פה המילים, אני לא מצליח לדבר. איתי קצת עייף, הוא צריך שהאוויר יחזור למוח. זה לא טוב. אני אחר כך יש לי הרבה מאוד סדר, כי מי שלא יודע, אני בקרוב מתחיל להשלים פוקדקס. אתה לא אמרת לי, בקלפים. שהם לא יודעים. אמרתי בקודם. לא אמרת, אמרת לי אחרי זה. עוד פעם! אני לא מאמין שיש לך עוד שנדלור כזה. אני מביא לך לסתם. לא! איתי! מה? רגע. אוקיי. רגע. איזה מזל שיש לך קור קטן בארץ, סקורבני למזל. לא, אני לא. סקורבני למזל. לא, אני לא. יש לי את ויקטיני שלי, תודה. החמודי הזה. יש לי את ויקטיני שלי. סקורבני לא מציעים.
יש לו פה שטיח של שייני איבי. כן, זה השטיח שלו פה. שלי נמצא שם. אתם לא רואים. נראה לי צריך... אוי, זה אין לי, נראה לי. חמוד אבל סקורבני, אני מת על סקורבני, זה הסטארטר האהוב עליי, וגם הפוקימון השני הכי אהוב עליי. אני האמת... אני גם עושה קלפים של סקורבני. חצי חצי, אם יש לי קלפי סקורבני אני מביא לאיתי לרוב. כי אני אין לי כוח, הוא חמוד מאוד, אבל אני שומר רק קלף אחד של סקורבני, אז זה לי מספיק. אני עושה פוקדקס, אז אני צריך אחד שלו. אני צריך עוד סקורבני ורייקוויזה. כבר פתחת את הכל? מתי הספקת? אחד לשורט, רגיל, 4 קלפים, כמו כל הסרטונים פה שתראו בשלושה שבועות הקרובים. כן, וכולם עשו לו 4 היטים. מתוך איזה 9 חבילות. תכף זה 8 בכל אחד. במקרה יצא לך בדיוק 8 בכל אחד. נכון, ב8... מדהים, אבל את זה נראה לי הכי יפה, כי גם אין לי אותו, לעומת זה וזה שיש לי. התוקן אני מאוד אוהב, הוא חמוד. טוב, אז תירשמו כמנוי לערוץ, ואל תשכחו שבקרוב מאוד עולה גם ספיישל. למרות שיש עוד שזה יעלה, כבר יעלה הספיישל, אבל עדיין. אז תירשמו כמנוי לערוץ, ויאללה ביי.